לגבולות, לפרנסה. הדברים חשובים מצד עצמם, אבל זה כולם דברים שמבואר בקדמונים, שהם סגולות עצומות לפרנסה. רבים מאוד שואלים עצות לפרנסה. יש כאלה רוצים לא רק להתפרנס ברווח, אלא גם להיות עשירים. אז נראה בלי נדר את הסגולות שמבוארות בחז"ל ובקדמונים בעניין זה. יש ספר בשם ספר החינוך. הוא ספר קדמון לפני בערך 720 שנה. יש אומרים שחיבר אותו רבי אהרון הלוי. בכל מקרה זה אחד מגדולי הראשונים בתקופת הרשב"א חיבר אותו. וזה ספר שמובא המון המון בפוסקים. הוא מסודר על סדר תרי"ג מצוות לפי סדר חמישה חומשי תורה. אז הוא כותב במצוות תף למד. במהדורה של מכון ירושלים זה עמוד קוף סמכי, אומר החינוך כך, וזה לשון, אני קורא בלי נדר ממש את המילים. כך מקובל אני מרבותיי ישמרי מקל. רבותיו של החינוך זה גדולי הראשונים שלפני 800 שנה. שכל הזהיר בברכת המזון, מזונותיו מצויים לו בכבוד כל ימיו. אני חוזר על המשפט של ספר החינוך. כך מקובל אני מרבותיי ישמרם הקל, שכל הזהיר בברכת המזון, מזונותיו מצויים לו בכבוד כל ימיו. הדברים האלו של ספר החינוך מובאים בפוסקים. יש ספר בשם עטרת זקנים, מודפס בדרך כלל ברוב מהדורות השולחן ערוך, על הדף שבתוך הדף של השולחן ערוך, היה גאון גדול, באור החיים סימן קפ"ה, הוא מביא את זה, וגם הבאר היטב, הבאר היטב זה גם מחשובי מפרשי השולחן ערוך, סעיף אור החיים סימן קפ"ה, סעיף קטן א', מי שמברך ברכת המזון בכוונה, מזונותיו מצויים לו ברווח ובכבוד כל ימיו, ספר החינוך ועטרת זקנים. והוא מוסיף הבאר היטב, שכדאי להיזהר לברך דווקא מתוך ספר ולא בעל פה, שכך גם יותר בטוח שהוא יגיד את הכל בלי דילוג, וגם יותר קל לכוון מתוך ספר. המשנה ברורה, זה החפץ חיים, כולם זוכרים את החפץ חיים, כולם יודעים עליו, הוא היה חי בדור שלפנינו, בדור שלפני השואה, נפטר לפני 80 וכמה שנים, אומר המשנה ברורה בסימן קפ"ה, סעיף קטן א', כתב בספר החינוך, כל הזהיר בברכת המזון מזונותיו מצויות לו כל ימיו בכבוד. הוא ממשיך שכדאי להיזהר לברך לכתחילה מתוך הספר ולא בעל פה. מאיפה הם למדו את זה רבותיו? אז נראה בלי נדר שזה ממש מבואר בפסוקים כמעט, בחומש. איפה כתוב מצוות ברכת המזון בתורה? בפרשת עקב, פרק ח', פסוק י', חי סימן. ואכלת ושבעת וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. המצוות עשה דאורייתא של ברכת המזון, אומר השולחן ערוך נאמרה דווקא במי שאוכל לחם, אבל מי שאוכל פירות לדוגמה, אז המצווה היא מדרבנן. מאיפה לומדים את זה? מבואר בגמרא מסכת ברכות דף ממדלת עמוד א', ובראשונים שם שלומדים את זה מכך. יש דבר שנקרא סמוכים, אומרת הגמרא מסכת דף יבמות, מסכת יבמות דף דלת עמוד א', שכשיש שתי פסוקים בתורה אחד ליד השני, אנחנו דורשים מהסמיכות ללמוד מזה כמה דברים על הפסוקים האלה. והגמרא מביאה על זה פסוק מספר תהילים, בפרק קי"א בספר תהילים, נוהגים לומר את זה אצל הספרדים, את הפרק הזה בתפילת תמיכה של שבת, כתוב שם, סמוכים לעד לעולם, עשויים באמת וישר. אז אומרת הגמרא שכאן לומדים שהסמיכות של הפסוקים. אז פסוק אחד לפני הפסוק של ואכלת ושבעת וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך, כתוב כך, ארץ אשר לא במסכנות תאכל בה לחם, לא תחסר כל בה, ארץ אשר אבניה ברזל ובהרריה תחצוב נחושת. אז כתוב כאן בפסוק הקודם, לחם. אז מכאן לומדים שברכת מזון דאורייתא זה הלחם. מביאה משנה ברורה, שיש סוברים שגם ברכה האחרונה של שבעת המינים, זה גם כן דאורייתא, מהשורש שלהם דבר בגמרא ובראשונים, כי עוד פסוק אחד לפני כן כתוב את שבעת המינים. זה מתחיל בפסוק, השבחים על ארץ, על הארץ, בפרק ח' מפסוק ז' ח' ט' י', כך כתוב. כי אדוני אלוהיך מביאך אל ארץ טובה, ארץ נחלי מים ועיינות ותהומות יוצאים בבקע ובהר. פסוק הבא, ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון, ארץ עץ שמן ודבש, זה שבעת המינים.
פסוק הבא, ארץ אשר לא תאכל בה לחם, כאן כתוב לחם, לא תחסר כל בה ארץ אשר אבני הברזל מהרה תחצוב נחושת. ואז הפסוק בקעת מזון, ואכלת ושבעת וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. עכשיו בואו נסתכל מה עוד כתוב לנו בפסוק הזה הסמוך. ארץ אשר לא במסכנות תאכל בה לחם, לא תחסר כל בה. אז הסמיכות מלמדת אותנו שמי שזהיר לקיימת ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך, אז מתקיים בו ארץ אשר לא במסכנות תאכל בה לחם, לא תחסר כל בה. זה כולל שני דברים, שלא יחסר לו שום דבר ושזה לא יהיה במסכנות. זה מה שבחינוך, מזונותיו מצויים לו בכבוד כל ימיו. זה מצוין, זה גם יש לו תאום מה שהוא צריך, וגם בכבוד. כי כתוב, גם כתוב לא תחסר כל בה, וגם כתוב אשר לא במסכנות תאכל בלחם. שזה לא יהיה במסכנות, זה לא יהיה בביזיון. אז זה הסגולה הראשונה ורשימת הסגולות שיש לנו פה להבין.